מכבי תל אביב עם 7 הפסדים במשחקי אימון פגשה את מכבי ראשון לציון. קרלוס ארויו היה הראשון לפתוח את הטבעות, ויחד עם טל בורשטיין הריצו את מכבי ל-6-0 בפתיחה. ראשון לציון הציגה את רוברט קונלי, שיהיה אחד הזרים הטובים בליגה. בכל פעם שמכבי ברחה, קונלי החזיר אותה למשחק. דיור פישר שפתח בחמישייה המשיך לייצר נקודות, ובירנבוים שהחליף שומרים על קונלי לא היה מרוצה ממה שראה מעומרי כספי. במצב של 19-11 למכבי, קונלי נכנס לפעולה ועם 8 נקודות רצופות קבע שוויון 19. קרלוס ארויו עם 2 פעולות גדולות, שלשה ואסיסט לקספי, קבע את תוצאת הרבע הראשון, 26-22 לצהובים. ברבע השני טרי סימונס ראה דקות ראשונות וקלה את הנקודות היחידות שלו במחצית הראשונה. ליאור אליהו נאבק מתחת לסלים והיה טוב. ראשון המשיכה ללכת עם קונלי. ריצה של מכבי עם עומרי כספי וג'ייסון וויליאמס סגרה את המחצית הראשונה על 47-42 למכבי. ברבע השלישי מכבי התחילה לרוץ. ג'ייסון וויליאמס, קרלוס ארויו ודיאור פישר העלו את היתרון של מכבי ל-12, 60-48, 4 דקות בתוך הרבע השלישי. כספי המשיך את הריצה והעלה את ההפרש ל-15. טרי סימונס החליט להראות אסרטיביות במשחק וסידר לעצמו את השלשה הזו, לפני שכספי קבע 73-50, 2 דקות לסיום הרבע. דקה לסיום הרבע השלישי נכנס למשחק רודני ווייט בפעם הראשונה. גילי מוסינזון ראה ולא התרגש עם הסל היפה הזה, 76-57 למכבי, 10 דקות לסיום. ווייט השיג את הנקודות הראשונות שלו ברבע האחרון, בין היתר בעזרת חברו, קרלוס ארויו. ראשון קרסמה בהפרש כשקן טוט ורוברט קונלי מצמקים ל-12 בלבד, 80-68, 7 דקות לסיום. ראשון המשיכה ללכת לקונלי הבלתי נגמר שלא הפסיק לקלוע מכל מקום ומצב. החדירה הזו של טוט הורידה ל-6 בלבד, 85-79, 3 דקות לסיום. מכאן קרלוס ארויו לקח אחריות עם 2 סלים גדולים. עומרי כספי חתם את המשחק, 96-85 למכבי. מכבי משיגה ניצחון ראשון אחרי 7 הפסדים רצופים.